66 בני אדם נרצחו מאז תחילת השנה בחברה הערבית, אבל הרצח של לידאל אגבאריה אמש מזכיר פעם נוספת שכל הקווים האדומים כבר נמחקו, ושאין אדם שחסין מפני הפשע שמשתולל. אתם לא רוצים לעבוד. בושה! בושה! לא היה עצורים, היה מאוים, והיה לו הקלטות, והיה לו הכל, וירו לעבר הבית שלו, ואתם יודעים, כולכם יודעים. ולא עשיתם כלום, ולא תעשו. אגבאריה בן ה-45 נורה בזמן שהיה ברכב שלו סמוך לביתו באום אל פחם, וזה קרה ברחוב הראשי אל מול העסקים הפתוחים באין מפריע. הוא היה עיתונאי מוערך ובשנים האחרונות כתב על ענייני האזור באתר האינטרנט שהקים בלדתנה. הוא לא חשש לכתוב גם על ארגוני הפשיעה, גם על האלימות הבלתי נסבלת. אני חסן שעלן, ואני אומר מול כל הכתבים, גם ירצחו אותי, תזכרו את זה, גם ירצחו אותי. ואני לא אופתע, והמשפחה שלי גם לא אופתעת מזה. תפסיקו הצגות, נמאס לנו, נמאס לנו. היום יש את העיתונאי שנרצח, לפני זה היה גם רופא והיה עורך דין והיה ילד קטן והייתה אישה. עדיין לא נעצרו חשודים במעורבות ברצח. במשטרה סבורים שהמניע למעשה הוא חובות כספיים כבדים של אחיו של נידאל. המציאות שבה אנשים נורמטיביים נפגעים בשל מעשים וסכסוכים של קרוביהם הופכת לרווחת יותר ויותר. اذا انت بتطلبي هو حاضر والله حاضر والله امين انسان شو بدي اقول مش لانه شعور بتهديد معين انا بن ادم ششمر خوك اوبد لمد مرصه כמו נידאל لما אנשים خافين من פשע هم אמורים לשלם על חייהם בלי דין וחשבון. לפני כשנה נורו יריות רבות על ביתו של נידאל בזמן שהוא ומשפחתו היו במקום. מאז היו כמה מקרים שבהם הוא אוים, הוא גם דיווח על כך למשטרה. הפעם היורים פגעו בו מטווח קצר, וכשהגיע לבית החולים כבר היה ללא רוח חיים. אני פה מסתכל על איפה שחנה הרכב שלו פה, ואז אני אומר, זה לא יכול להיות, וזה שאנחנו עדיין כנראה באיזשהו חלום שמתקשים להתעורר ממנו או לצאת ממנו. וכמו שאמרתי מקודם, אפילו שהגופה היא באבו כביר, אנחנו עדיין אומרים, אולי יתקשרו אלינו להגיד לנו, תקשיבו, זה היה בטעות, הבן אדם עדיין חי. בשנה שעברה אום אל פחם הייתה העיר עם מספר מעשי הרצח הגדול ביותר. את השנה הזאת קיוו שם לסיים ללא נרצחים כלל. אחר הצהריים הובא נידאל אגבאריה לקבורה, וגם התקווה הזאת נגוזה.